Good morning, בוקר טוב לכם מהיישוב שלומי, יישוב שהוא ממש צמוד למדינת לבנון. אתמול בערב היה לנו מאוד מאוד קשה לכל האזור שלנו. שעות רבות שמדינת ישראל מותקפת על ידי טילים וכטב"מים, ואנחנו למעשה היום קמנו ליום חדש שהוא שקט יותר, רגוע יותר, ונקווה מאוד שכך ימשיך. אני מבקש באמת אחרי ישיבה עם שתיכם לומר לכם לכל הנוצרים ידידי ישראל, לומר לכם שאנחנו גורל משותף, שכל מטרתנו שיהיה טוב לעם ישראל, טוב לנוצרים אוהדי ישראל, ושיהיה טוב בסופו של דבר יהיה טוב לעולם יותר. ומה שאנחנו היום, מה שמדינת ישראל וארצות הברית עושים, במלחמה הצודקת שלהם כנגד איראן, כנגד חיזבאללה, כנגד חמאס, זה כדי שיהיה סוף לרשע, סוף להרג הגדול שיש, ובעזרת השם אנחנו נשמע בשורות טובות ושיהיה שקט לנו ולעם הנוצרי בכל רחבי העולם. Thank you, תודה רבה.